שלום וברכה, אחים יקרים ואהובים. השבת, שבת קודש, פרשת ויחי. היום צום עשרה בטבת ויום הקדיש הכללי. חשבתי לעצמי איך לחבר ממש בקצרה בין הדברים. בעניין הפרשה, יעקב אבינו לפני מותו מברך את בניו בברכה מיוחדת. ברכה מגיעה מתוך נבואה שחושפת אצל כל אחד מהשבטים הקדושים את העניין המיוחד לו ולזרו, את השליחות המיוחדת שלו לדורות. חשבתי בליבי איזה מעמד עצום זה, לעמוד לפני אבא שלך שעומד למות ולקבל צוואה אישית וממשפחתית לדורות. מעמד מרגש ומיוחד מאוד. דבר אחד מחבר בין הברכות של יעקב אבינו לכל השבטים. דבר אחד ברור לכל השבטים הקדושים. מתוך מה פועלים את השליחות המיוחדת שלי ושל משפחתי? מתוך שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. והשבטים אומרים ליעקב אבינו, כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. המטרה להוסיף קידוש שם שמיים ברבים, אבל באופן המיוחד ובתכונות המיוחדות של השבט שלי ולפי הכוחות המיוחדים שלי ושל משפחתי. צום עשרה בטבת נקבע על תחילת המצור על ירושלים. כל הצומות על ירושלים מזכירים לנו תמיד נקודה מרכזית אחת. בית המקדש השלישי ייבנה בזכות אהבת חינם. וזאת גם הצוואה של כל אותם שאומרים עליהם קדיש היום ביום הקדיש הכללי. הצוואה היא תרבו באהבת חינם, תרבו באחדות, תרבו בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. כשהמטרה הזאת מול העיניים, לא צריך לחכות ולתת את הצוואה הזאת בסוף החיים כמו יעקב אבינו לשבטים הקדושים. אלא כולנו משתדלים בחיים שלנו ומתאמצים בחיים שלנו לפי הכוחות שלנו ושל המשפחה שלנו לחנך כך את ילדינו, להרבות באהבת חינם וכמה שיותר להתקרב לשם יתברך לתורתו ומצוותיו מתוך שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. יהי רצון שנזכה כולנו לעמוד במשימה ולשמוח אחד בשני, אחד במשימה של השני. שבת שלום לכם ולמשפחתכם היקרה, וברכה בכל מכל כל. שלום!